שוק התעסוקה בישראל מקשה לא רק על מבקשי המקלט ועל שילובם של ערבים וחרדים, אלא הוא גם שמרן בנוגע לשילוב בעלי מוגבלויות ובכללם אלו המתמודדים עם מגבלה נפשית. עבדתי בתעסוקה נתמכת ומאוד התייחסו אליי מאוד לא יפה שם. זלזלו, לעגו, דיברו לא יפה. ממש הרגשתי מושפלת. רגע, אבל איך כולם יודעים מה הסטטוס הנפשי שלו? הם רואים שאני לא עובדת רגילה בגלל הכמות שעות שאני עובדת. אני גם לא מסתירה את זה, אני לא מתביישת בזה. המתמודדים עם מגבלה נפשית שנפלטים משוק התעסוקה הכללי, נאלצים לעבוד במסגרות תומכות כמו מפעלים מוגנים תמורת שכר זעום. במפעלים מוגנים רוב העבודה היא עבודה יצרנית של קיפולים, של אריזות, של ליצור מוצרים, וכמו שאנחנו יודעים, שוק העבודה השתנה, היום המחשבים זה העולם הבא, זה טכנולוגיה, שירות לקוחות. נפגעי הנפש שנכוו מעלבונות זקוקים לריבאונד כדי לאסוף את ביטחונם העצמי מחדש. בדיוק לשם כך, אנוש, עמותה הפועלת לרווחתם של המתמודדים עם מגבלה נפשית, חברה ליזם עסקי ויחד הקימו את TLV Marketing, המעסיק כ-20 עובדים שמספקים שירות טלפוני למגוון לקוחות. מדובר בהתנסות תעסוקתית לכל דבר, רק במסגרת תומכת, במטרה להכשיר אותם להשתלב מחדש בשוק התעסוקה העכשווי. שלום גברתי, בוקר טוב. התקשרתי כתאי מועד הגעת שליח להביא לכם את המודם החדש. יש פה אנשים שכל חודש באופן עקבי מתקדמים עוד ועוד ועוד ועוד. ולצערי, במגזר העסקי הרגיל זה לא היה מתאפשר. כי מהר מאוד היו שולחים אותם הביתה כי הם לא מביאים את התוצרת. אני רוצה להגיע למצב שבו אני אגיד למנכ"לית שלי ביי ביי וזהו, וניפרד כידידי ונחזור להיות עצמת כמו שהייתי לפני המחלה. יש פה בהחלט תועלת עסקית, אנחנו עושים את זה לא מטעמים פילנטרופיים, בסופו של דבר יש פה תועלת עסקית. יחד עם זה אנחנו בעצם מה שנקרא עושים מגזר רביעי, שאנחנו משלבים גם את המגזר העסקי. הקצב הוא איטי יותר, זמן הלימוד שלהם, זמן התגובה שלהם הוא טיפה יותר איטי, וכל זה בא לידי ביטוי גם בתמחור. נף! זה לא מעוניין.